ההספדים. אב אחד לנו. בוא רגע, נשמע את הדברים. כי אני אל אחד בראנו. סבם של הילדים. הוא גם הספיד אותם בבוקר, בתחילת מסע הלוויה. בואו נשמע את הדברים. אנחנו פונים אליכם בשעה קשה כזאת. זה הרי קורבן של גאולה. הלב שותת דם לאותם אנשים שאומרים נשרוף הכל, נחריב הכל, אם לא תקבלו את עמדותינו. שמע ישראל, אדוני אלינו, אדוני אחד, אחים אנחנו! זוועה. אני פונה לקיבוצניקים. קולות מאוד כואבים שנשמעים כעת מהלוויה בהר הרצל. אנחנו חוזרים רגע לאולפן ונצרף אלינו את אמנון שומרון, יועץ אסטרטגי זה לגיר תקשורת, וגם את נעיל זועבי, פעיל חברתי. שלום לכם. שלום, שלום. שומעים את ההספדים הכואבים בהלוויה, היום אחרי הפיגוע ואחרי האירועים בחווארה. המתיישבים בעיקר מדברים על השבת ההרתעה. בעבר ניסו לעשות ענישה קולקטיבית, אבל זה נעצר בעקבות עתירות של ארגוני שמאל. ונעיל, אני רוצה לשאול אותך, כמי שמגיע ומכיר היטב את החברה הערבית, מה הדבר העיקרי שיכול למנוע פיגועים עתידיים? אחד, תרשי לי להגיד שמה שראינו זה מראות מאוד, תמונות מאוד קשות, מראה מאוד קשה, רצח מזעזע. תרשי לי לנחם את המשפחות ולהגיד שאני משתתף בצער העמוק שלהם. זה דבר לא מובן מאליו, הרצח הזה. אני מנסה בעצמי להיות באבל ולהשתתף באבל, אם לא היום מחר. אוקיי, אז תודה, תודה על הדברים האלה. ואמנון, אני רוצה לשאול אותך, אנחנו רואים הרבה מאוד גינויים, גם בתקשורת, גם מהעולם, בכל הנוגע לאירועים שקרו אתמול בחווארה, ואפשר להגיד שפחות מתייחסים לרצח של שני ילדים, שני צעירים שיצאו מביתם ונרצחו ברכבם אתמול. האמת היא שזה בדרך כלל זה ריטואל. אני גם הפעלתי מונה וסטופר כדי לראות תוך כמה זמן הסיפור הזה יתחלף ואנחנו נהפוך להיות האשמים. הריטואל הזה הוא קבוע, הוא תמיד קורה. ובסוף, את יודעת, כל אחד רואה את מה שהוא רוצה לראות. אנחנו רואים את הסבא. וקראנו את האימא, ואני צפיתי גם באחות עם החברות באולפנה, רואה חבר'ה תיאורים, מאירי פנים, מאירי עולם, חבר'ה שבאמת... אמנון, אני מתנצלת שאני קוטעת אותך, אנחנו רגע נמשיך רגע ממסע הלוויה ונשמע את הסבא מדבר. סליחה, עוד רגע תשלים את המשפט שלך, בוא נשמע מה הוא אומר. לא נגיד על כל האדם שהוא לא נברא בצלם אלוקים. כולנו נבראנו בצלם אלוקים. ויש כאלו שהתבלבלו, ואולי לא התבלבלו, לא יודע. אחד גר בגבעת שמואל, אחד גר בעוד מקום. לא צריך למנות אותם. לא כדאי למנות אותם. אנחנו דואבים, מיוסרים, מיוסרים, ממש, על כל אחד כזה. אבל הלב שלנו ימשיך לראות את הטוב של הרב קוק. את האור של הגאון מווילנה, את הלב הנפלא של משה, את הקדושה של... את הקדושה של אהרון ואברהם. מוריי ורבותיי, אחיי ורעיי, כל אלה שיושבים כאן, אנחנו נוסיף קדושה על קדושה, חמלה על חמלה, מסירות נפש על מסירות נפש. אנחנו נביא את הגאולה. מי היה מאמין? מי היה מאמין? כשהגאון מביא ואמר נעלה לארץ ישראל עם 511. מי היה מאמין? שב-1922, כן, רוסיה ואמריקה, צרפת ואנגליה, ואיטליה ועוד ועוד, אין זמן לפרט, אמרו כל ארץ ישראל שייכת רק לעם היהודי. אגב, זה בדיוק מה שכתוב בקוראן, חבל שלא מצטטים את זה. לא נרפה, יבואו
מכל העולם יהודים וימלאו את כל יהודה ושומרון. מיליונים. וכמו שעיד היו הראשונים בהר ברכה, כמה יפה המילה ברכה. כן, ברכה הם נושאים. בגלל שבאנו לעולם רק לחמש הברכות של אברהם אבינו. לערכה, לגד לשמחה. ואנחנו נמשיך הלאה למין בטוב. ונמשיך לקרוא את הדברים הנפלאים של רבינו. קדימה בני עקיבא, קדימה רבי עקיבא. עידד במעלה, במעלה עידד. הלא נעלה ונירש את הארץ. מולדת זאת הארץ אבות, ארצנו הקדושה. לא באנו לארץ ישראל להיות ככל העמים. בשביל זה יש מספיק ארצות. באנו להיות בארץ הקודש. חבל שיש אנשים שלא מבינים את האור הגדול שגנוז במילים האלה. ידי אביר יעקב לנו מראשה. ראשינו בעמקי תורה, כפינו ברגבי האדמה. בלב אמיץ ובעזרת השם, הלא נעלה. קדימה רבי עקיבא, כולנו תלמידים שלך, הידד במעלה. ולבני המתוק, עזב את האור. שלום ירוחם. אהב את האור ממש. ואשתו, גאון בעולם של חסד, גאון בעולם של אצילות. והילדים וכל המשפחה, איזה שורשים הבאת לעולם, מאיזה שורשים גדלת, רבשבת, אשתו. אי אפשר להאריך וגם לא רצוי להאריך. אנחנו מברכים את כל היפים והטובים ביותר שיש לאומה, שחלקם נמצאים כאן. אנחנו נישא את כל גאון ישראל על כתפינו. אנחנו נהיה האלונקה שתחזיק את כל כנסת ישראל. כולנו כאיש אחד, כולנו כאחד נקרא שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. שמע ישראל! אדוני אלוהינו, אדוני אחד! אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו